שני ליצנים. היו היו שני ליצנים מצחיקים ומיוחדים. הליצן האדום והליצן השחור. בין הליצנים הייתה יריבות גדולה, והם בכלל לא היו חברים. כל הזמן הם היו רבים. לשניהם היה את אותו חלום מיוחד, להקים קרקס יפה ומפואר, שבו יוכלו להציג מול קהל גדול. אך לא היה להם מספיק כסף בכדי להקים את הקרקס. הליצן האדום עמד בפינת הרחוב והצחיק אנשים, ובתמורה הם נתנו לו מטבע זהב. בקצה השני של הרחוב עמד הליצן השחור, וגם הוא הצחיק את האנשים, ובתמורה קיבל מטבע זהב. יום אחד הגיע אדם עשיר עם שק גדול וכבד מלא במטבעות זהב. האיש העשיר הניח את שק המטבעות הכבד באמצע הרחוב, וקרא לשני הליצנים. הקשיבו, הקשיבו, מי מכם שיצליח להזיז את שק המטבעות, יקבל את כל המטבעות שבתוכו במתנה. הליצנים כל כך התלהבו. הליצן האדום אמר, אני אזיז את השק, ובכל המטבעות שאני אקבל, אני אקים קרקס גדול ומיוחד. ניגש הליצן האדום אל השק וניסה להזיז אותו. <מח> <מח> זה ממש קשה! השק לא זז! הליצן האדום ניסה וניסה, אבל הוא לא הצליח. השק היה כל כך כבד, וכל ניסיונותיו לא צלחו. הוא היה כל כך עצוב שהוא לא הצליח להזיז את השק. הגיע תורו של הליצן השחור. לי יש יותר כוח, אני אצליח להזיז את השק, ובכל המטבעות שאקבל, אני אקים קרקס גדול ומיוחד. השק לא זז! הוא ממש ממש כבד! הליצן השחור ניסה וניסה, אבל הוא לא הצליח. השק היה כל כך כבד, וכל ניסיונותיו לא צלחו. גם הוא היה מאוד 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 עצוב שלא הצליח להזיז את השק. התיישבו שני הליצנים על המדרכה, והחלו לבכות. אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה והרמז הוא, טובים השניים מן האחד. חשבו הליצנים על, על הפתגם, מה זאת אומרת, טובים השניים מן האחד? חשבו וחשבו, ואז אמר הליצן האדום, טובים השניים מן האחד, כלומר, לא נצליח לבד, אבל אם נשתף פעולה ביחד, נצליח! קפץ הליצן השחור ואמר, אם נדחוף שנינו ביחד את השק בשיתוף פעולה, נצליח להזיז את השק. כך יהיה לנו יותר כוח! וכך היה. שניהם דחפו את השק בחוזקה עד שהשק זז ממקומו. הצלחנו! הצלחנו! הצלחנו, השק זז! כך הבינו הליצנים כי עבודה בשיתוף פעולה היא יכולה להיות מוצלחת ומהנה. האיש העשיר נתן להם במתנה את שק המטבעות, והם החליטו להקים קרקס משותף ולשמח בו את כל הילדים שיבואו לראות אותו.